הדברים שיש בעולם שלנו, אחד הבלבולים של בני האדם, זה שהם חושבים שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלהם. דיברנו על זה בשבוע שעבר, חברותא כלפי שמיא, הקדוש ברוך הוא זה חבר שלך. אבל היו טמבלים כאלה בהיסטוריה, ויש עד היום כנראה טמבלים, וכנראה צריך לקרוא להם מפלגת המשוגעים. אנשים מטורפים ש... בואי, תגיד לי, מה? באמת יש לך מחשבה? אתה בלעם בעצמך אומר את זה, לא איש אל ויחזב ובן אדם ויתנחם. הוא אמר ולא יעשה, דיבר ולא יקימנה. אין דבר כזה, צריך לשמור, אין דבר כזה. אמר וחוזר בו, מתחרט, מתנחם. צריך לשמור הכל מדויק, אין דבר כזה השם, כמו שאומרים הנוצרים, הטיפשים האלה, הנבערים מדעת. השם כבר זנח את ישראל, הוא החליף אותם לקח את הנוצרים. מי מחליף פרה בחמור, תגידו לי אתם. מה ייקח אותם, מה יעשה איתם? אין מה לעשות איתם, תאמינו לי. אז זה קשקושים ובלבולי מוח. איך כתוב שם? כי לא יתוש אדוני, עמו ונחלתו, לא יעזוב. אין דבר כזה, שמחו נשבע לאבות, ואין תזוזה אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בא לבלעם, ואומר לו, מי האנשים האלה עמך? מה בלעם מרגיש? וואו, הוא לא יודע מי זה. מי, אתה באמת מפגר? מה, שם לא יודע מי זה האנשים האלה? יש משהו נסתר מעיניו של הבורא יתברך. למה באמת ניגש אליו השם בשאלה מי האנשים האלה עמך? הקדוש ברוך הוא ניגש לאדם הראשון. ברגע שחטא ושואל אותו, אייקה. מה זה אייקה? איפה אתה? השם לא יודע איפה הוא. הקדוש ברוך הוא שואל את קין אחרי שרצח את אחיו אבל. אבל אחיך, איפה הוא? תגיד לי, מה, השם לא יודע איפה אבל? הוא לא יודע שהרגת אותו? למה פתאום הוא בא לשאול אותך? למה עד היום הוא לא שאל אותך אף פעם? מה קרה עכשיו? מה הוא אומר לו? השומר אחי אנוכי. תגיד, אתה רציני? אם היה אומר, הרגתי אותו, ואני מתחרט, מיד אני אסלח לו. מה אתה משחק עם השם? מה אני שומר שלך? שתתחפש אותו אתה. ולמה באמת בכל זאת? השם יתברך נכנס איתם, אייקה, ולחיך, מי האנשים אלה עמך? אומרים חז"ל, זה מטובו של השם יתברך, שלא רוצה לבוא על האדם בהפחדה. אז בא אליו במה שנקרא באלגנטיות, תגיד, אייקה, הוא לא בא להגיד דבר ראשון, חטאת, אכלת מעץ הדעת, אייקה, אני מתחבא פה, למה אתה מתחבא? וירא כי ערום אנוכי, אז אני התביישתי. מי גילה לך שאתה ערום? אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? שימו לב, איזה גישה יפה, איך השם, זה מבהיל. לא בא אליו, ביש לך, אני אשבוך את העצבות, היום אתה מת, היום אתה מת, היום ימח שמך, היום, היום אני הורג אותך. אמרתי לך, לא לאכול, איך אתה מעיז לעבור על הדברים שלי? תראו מה שהולך כאן, רבותיי, בואו נלמד מהקדוש ברוך הוא, משהו גדול. אנחנו תמיד אוהבים ישר לצאת בתופים ובמחולות, אש וברד, שלג וכיתור, רוח, שערה. תרגע. אייקה, קין, תגיד לי, אולי ראית את אבל? מה? הוא רצח אותו עכשיו. בואי נה, כנראה הוא לא יודע. נעשה כגונב דעת העליונה. מאיפה אני יודע? השומר הכי אנוכי, תחפש אותו. מה? השם בא אליך בגישה הכי יפה כדי שתיתן יד, שתבין שחטאת, שתבקש סליחה, הוא מכשיך הפתח. וזה מה שאתה עושה. השם בא לבילה, מי האנשים האלה עמך כדי שלא לבוא אליו? בואי נה, בילי, מזרוב. מה זה? מי זה האנשים האלה? אתה רוצה לקלל את הבנים שלו? שבוך את הראש. מי האנשים האלה עמך? לפתוח אותו בדיבור. בלק בן ציפור, מלך מואב, שלח אליי. רש"י אומר, תראה אם אני לא חשוב בעיניך, אבל תראה, בלק מחשיב אותי, אני חשוב. תגיד לי, אתה מפגר? השם מדבר איתך. אתה הולך ומתהדר שאתה יודע לכוון את השעה שהקדוש ברוך הוא כועס, אתה כל כולך נביא בזכות זה שהשם מינה אותך נביא לגויים נתתיך? ועם זה אתה מתרברב, עם זה אתה בא על אותו אחד, ההתפאר גרזן על החוצב בו, רבותיי, הייתכן כדבר הזה. ומה זה נשמע לנו? זה נשמע לנו, וואו, איזה מטורף, איזה רשעות. ואני הקטן עומד ושואל, אם אנחנו לא נראים אותו דבר.
האם האדם לא מנסה לגנוב את דעתו של מי שאמר והיה העולם? האם אנחנו אכן ממלאים את התפקיד שלנו כיאה וכיאות לבני האדם שנשלחו לשליחות בזה העולם כדי להשלים את צורתם העליונה שזו מטרתם בעולם הזה? כמו שאומר הרמח"ל בספרו מסירת ישרים, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה אלא עבור מצבו בעולם הבא. זאת אומרת, נשלחת לשליחות. האם שהקדוש ברוך הוא קורא לך כל יום, וכל יום הקדוש ברוך הוא בת קול יוצא מעט חורב ואומרת שובו בנים שובבים, תחזור הביתה.